גבירותיי ורבותיי, קיץ 92. מהפך! ישראל מחכה לרבין, לי ורק לי. מה אתה מבסוט? מה אתה מחייך? אני לא מחייך, אני צוחק. למעשה, אני מתפקע מצחוק. תצחק. גם אני צחקתי, תראה מה אני נשאר. זה מה שקורה כשהעם מחליט לפתוח דף חדש, לשנות הרגלים, לשנות סגנון ולהחליף את השמעון, את השלטון, את העיתון. עיתון. איזה באסה. עוברים למעריב, מעניין יותר, צבעוני יותר, נוח יותר. תגיד, ראית כבר את הסרט עם רפול וגאולה? וואלה, שיחקתם אותה. גבירותיי ורבותיי, קיץ 92. מהפך! כשאת בוכה, את לא יפה. מה אכפת לך, אוכר ארץ ישראל השמנה, אויב האנושות היהודית, בכל אשמה התקשורת? תלוי איזו תקשורת. מי שלא עובר למעריב החדש, שלא יבכה על חלב שגלש. מה יש לך שאין לי? מה? יש לי חיוך מגניב, יש לי מעריב. עוברים למעריב, מעניין יותר, צבעוני יותר, נוח יותר. בחיי שיחקתם אותה. יש לי זיתים במבצע. רוצה? בואי נה, הזיתים האלה דפוקים לגמרי. גונן, פיני, משמע מספר 7. התקבלה לידיעה במערכת שנמצאה גופה ברחוב היוגב 7 באזור התעשייה בחילון. האם קלטת? קלטתי ואני בדרך למקום. האם אתה שומע אותי? שומע. נמצאה גופה ברחוב היוגב 7 באזור התעשייה בחילון. בוקר, השעה 11. העורך יעקב ארז פותח את ישיבת הבוקר עם כל ראשי הדסקים של העיתון. שני בקבוקי תבערה נזרקו בין אייל וכוכב יאיר. מי שמכיר את המקום הזה, זה הקו הירוק הישן. פרשת ביבי לא להזניח ולעבוד עליה בכל המישורים שעבדנו. כלומר, גם במישור האישי וגם במישור של המשטרה וגם במישור הפוליטי. מעלים את הנושאים שבהם יטפלו לקראת העיתון של מחר. מדיניות, ביטחון, כלכלה ועוד רבים אחרים. אחרי זה יש את הסיפור של נפגעי הבנקים שאני רוצה לתת אותו אני רוצה שמישהו בכלכלה יעבור שם על הסיפור. הידיעה הזו נכנסה סמוך לסגירה של העיתון, נלכדו שני מחבלים שירו על סיור צה"ל. אנחנו עושים שינוי בעיתון ומכניסים את הידיעה למהדורה השנייה, ולפעמים יש גם מהדורה שלישית. הקורא לא יודע שיש 3 מהדורות, אבל הוא רואה לפעמים עיתונים שונים, כי אנחנו מתקנים כל הזמן את העיתון. עכשיו פה במקום הזה למעשה חלפנו את המקום שהושלח רימון הבוקר. סיור של משמר הגבול עבר פה וחטפו רימון. אותו בוקר רוני סופר כתב מעריב בדרכו לעזה, עם נהג ערבי והעיתונאי סעוד שגר פה ועובד עם רוני ברצועה. פה במקום הזה נהרגו 3 חיילים בהיתקלות עם רכב שהגיע מאחוריהם וירה בהם. הכדורים על הקירות פה, אפשר לראות עדיין את הפגיעות של הכדורים. החוליה שביצעה את זה טרם נתפסה. בעיר עזה שביתת מסחר חלקית, וכולם כאן במתח, האזרחים, החיילים וגם העיתונאים שהגיעו. בין האבנים, הקומנדקרים והחיילים מנסה קלוד הצלם למצוא את תמונת היום למעריב. תראה, כשאתה נמצא באירוע כזה אין לך זמן לפחד, למרות שיש בסביבך הרבה אבנים והרבה בלגן. אחרי זה שאתה חושב על זה, אתה אומר לעצמך, אני ממש פסיכי, מה אני עושה פה? אבל זה עבודה, אין מה לעשות. עושים אותה, על הצד הטוב ביותר. מנסים להשיג תמונות טובות, וזהו. כיכר פלסטין ורחוב עומר מוכתר, הרחוב הראשי בעזה, זה מקום מוכר. הוא תמיד יש בו בלגן ויש בו בעיות, מאז התחלת האינתיפאדה.
נוספת. אנחנו חטפנו כבר אבנים, די הרבה אבנים, גם המכוניות שלנו, גם אנחנו. אגב, הנה ההתפרעות מתחילה שוב. כן. והם שוב ייכנסו בהם והם שוב ימשיכו לראות. אנחנו מחפשים את הזווית המיוחדת, את הזווית שתהיה למעריב ולא לעיתון אחר. גדל פה דור שלם שהוא פשוט שונא אותנו. בעצם זה שאני לא יכול לדבר פה עברית. כשאתה פה בשטח אין לך ברירה. אתה מתחיל להתייחס אליהם כאל אנשים ולא כאל אותם פלסטינים או עיווי העם הישראלי. אתה פשוט רואה את הילדים הקטנים האלה כמו שקודם ילד קטן שלח לי נשיקה באוויר. הייתה לו אבן ביד. אז הוא גם אויב וגם ילד. זה בהחלט משפיע על הכתיבה שלי. כשאני מגיע ויושב מול המחשב, ואני זוכר את הנשיקה הקטנה שהוא שלח לך באוויר, הילד הזה. אחר כך מוצא רוני את מוחמד, שגורש בטעות ללבנון וחזר לפני שבוע לג'באליה. הרבה זוגות עיניים ננעצות עכשיו במוחמד וברוני שנכנסים לבית החשוך. באותה שעה ישיבת מערכת הספורט לקראת המשחק הדרמטי בכדורסל. הקבוצה של המדינה לחיות או לחדול. ברור שהסיפור של מכבי תל אביב בהרצליה, כל תוצאה זה סיפור גדול. ניצחון של הרצליה זה סיפור גדול, ניצחון של מכבי בימים האלה זה גם ניצחון גדול. מכבי תל אביב על עמוד אחד, אם היא עפה מהגביע היום, זה לא בטוח שיגמר בעסק הזה. לך תדע מה יהיה עם מאמן שם, לך תדע מה יקרה, הכל פתוח. חוץ מהעמוד הזה של המשחק, כל השאר יכול להיכנס בטור של 84. חגי כותב את המשחק, עופר שלח כותב פרשנות, חגי ייקח תגובות של הרצליה. טוב, אתה באמת חושב שהעמוד לא יספיק? אם הייתי צריך להחליט מראש, הייתי מחליט על למעלה מהעמוד, כל עמוד וחצי, לתת יותר מתמונה אחת, לתת תגובות משני חדרי הלבשה, גם מהרצליה, גם ממכבי תל אביב, ולתת בגדול את הידיעה על המקרם. בהילטון, בחדר הדוגמניות, רובי הצלם לקראת צילום בלעדי. לדלג סביב הדוגמנית תמי בן עמי שהפכה בלונדית. לא יודעת אם זה יפה, אבל זה... לא, זה שונה לגמרי. שונה. רובי, אתה לא מביים אפילו. אפילו לא מביים. אני מדבר עם העיניים, והתוצאות יוצאות במצלמה. יופי. פנים מוארות יפה. חצי סנטימטר קדימה, ויותר ליפול אליי. קצת, שנראה את הכל. זה מצוין. זה סטודיו פה. כדי למדוד את האור על הפנים. זה סטודיו אמיתי. תודה רבה. להתראות. היא בלונדינית ממש, צבעה את השערות, זה לא פאה. בלונדינית בלעדי למעריב? עד כמה שאני הבנתי, כן. אז באוברדרפט של 700,000 שקל. בימים אלה של בורסה מתמוטטת ומזנקת מעלה, עובד יהודה שעות נוספות. לידו גבי במרוץ עם המספרים שבמחשב. יותר ויותר אנשים, מבוגרים וצעירים, מתעניינים היום בכלכלה. היום כל אחד נדמה לי שיש לו 5,000 שקל ומעלה, והרבה צעירים כבר יש להם סכומים כאלה, רצים לבורסה להשקיע, וכדי לדעת א', מה קורה למניות שהשקיעו, וב', במה להשקיע, הם צורכים את העיתונות הכלכלית. ובטלפון מקבל עכשיו יהודה סיפור מדהים. בחורה ניגשה הבוקר לבנק וביקשה למשוך 5,000 שקלים. אמרו לה, גברתי הנכבדה, את לא יכולה. היא אומרת, איך זה יכול להיות? אני לקוחה מכובדת, יש לי 100,000 שקל. הוא אומר לה, לא, את לא יודעת מה שיש לך, יש לך מינוס 700,000 שקל. מה שקרה עם אותה בחורה, היא הלכה למנהל תיקים, מנהל תיקים אמור היה להשקיע עבורה את הכסף. הוא שם את הכסף באופציות עתידיות על מניות, שזה אפיק ההשקעה הכי מסוכן בבורסה. אותו מנהל התיקים חשב שהבורסה לא תעלה, אבל היא זינקה למעלה, ופשוט היא גילתה בבנק חור של 700,000-800,000 שקל. קיבלנו ליד עיתון עם תדמית תשושה, והחלטנו לרסק את התדמית הזאת במחי יד. שינינו את המוצר מן הקצה אל הקצה. הפכנו אותו לעיתון בצבע. חילקנו את העיתון בצורה ברורה ל4 מדורים. החלק החדשותי, החלק שקשור בספורט, החלק שקשור בעסקים, והחלק המגזיני שנקרא מעריב היום. בנוסף לזה, הוספנו מדורים חדשים. מדורים שנוגעים אל קהלי מטרה ברורים. עיתון כמו נשים, ועיתון כמו שופינג שעוסק בקניות וצרכנות. הכרזנו שמעריב הולך להיות עיתון עם הפנים לקורא. עיתון שידבר אל הקורא בשפה שלו.
עיתון שיעניין אותו. לזירת הרצח מגיע הכתב לעניינים פליליים גידי מרון. לאזור מגיעים במהירות הכתבים והצלמים מעיתונים אחרים, וליד גופת הצעירה נמצאים השוטרים, ויש לתחקר במהירות ולהביא את הזווית המיוחדת למעריב. תאמר לי בבקשה, אתה ראית היום מה שקרה פה? לא. מתי הגעת לעבודה? הגעתי ב7:30. כן, ואתה יודע שהגופה הייתה פה ממש מטר ממך. נודע לי אחר כך. ולא ראית שום דבר? שום דבר. מיד כשראיתי זאת ניגשתי יותר קרוב והסתכלתי, התקרבתי ואז ראיתי את כל הגופה. שכבה על הגב. שכבה על הגב. אתה פוחד? אני אישית לא פוחד. אז אני באמת לאחרונה אמרתי לעצמי, אני צריך אקדח, לא שבגלל שאני פשוט, אם מישהו חלילה יבוא, אני רוצה לחסל אותו. זה קשה לראות דבר כזה. ברור, אתה לא ילד, בטח היית דברים קשים בחיים שלך. אם עברתי את המחנות הריכוז, אז עברתי דברים הכי איומים שיכולים להיות. בעבור כמה שעות שוב רצח כפול בחולון, ורינת יוצאת גם היא לשטח. אל המקום שבו נתגלו שתי הגופות של אמא ובנה. בהתחלה הלכתי למקום שבו נמצאו הגופות, והייתי עם השוטרים, ואחרי זה הלכתי לבית של ביתה של הנרצחת. רינת, את נראית בחורה עדינה שכזאת, זה לא משפיע עליך? כן, זה משפיע, זה עצוב, אנחנו בוכים עם משפחות, ואנחנו מתרגשים איתם, אבל אין מה לעשות, זאת העבודה. אין פה אלמנטים שאני רואה גופה ואני חש צער או כאב. מה שמצחיק, שיום לאחר מכן, שאני קורא את הידיעה שלי בעיתון, אז יכולות להגיע לי צביטות קטנות בלב. בשטח עצמו אין רגשות בכלל, אתה צריך להגיע מהר למידע, לדובב כמה שיותר אנשים, להגיע לסיפור נרחב, וזה מה שחשוב לי, להביא את הסיפור. אחד האירועים הראשונים שסיקרתי הייתה שריפה בבית דירות בגבעתיים, ומשפחה שלמה נשרפה למוות. זה היו אבא ו3 ילדים קטנים. האמא נפצעה קשה, ולמחרת או לאחר מספר ימים כיסיתי את ההלוויה, והמראה של 4 אלונקות, שהאלונקה הראשונה סילואטה גדולה של גוף, ו3 אלונקות שאחריה ו3 דמויות קטנטנות כאלו, זה פשוט, אני באמצע ההלוויה התחלתי לבכות. אתה שונא אותנו היהודים? אני לא שונא היהודי בגלל הוא יהודי. אני שונא מי הורג אותי, מי גורש אותי. בחדר החשוף שומע רוני את המגורש שמספר על מגורשים רעבים שאכלו שם נחש. רושם ומנסה לנתק עצמו מהמלחמה שבינינו לבינם. למה אתה מסכים לדבר עם עיתון מעריב היום? להגיד העם לישראל, הגירוש וההרג, ודברים כאלה לא שווה. אתה מאמין שיכול להיות שלום עדיין בין העמים שלנו, בין הפלסטיני לבין היהודי? אני מקווה שיהיה שלום, אבל במצב כזה אני לא חושב. 2 קטעים תפסו אותי. זה שאנשים נאלצים לאכול נחשים, ואנשים נאלצים לאכול עשבים, ולחיות בקור מקפיא, בשלג, ברמה האנושית, אותי תפס כבן אדם. אז אני אשתדל כמובן להביא את הצד השני, את האיזון שבעניין, כעיתונאי שרוצה להישאר אובייקטיבי. לא, שוקרן. יש לך את הצילום של היום? כן, יש לי את הצילום של היום. צילמנו את המגורש בטעות, הוא עובר טוב בצילום, וזהו, עשינו את זה. שוקרן. במערכת קיבל חנניה את הצילומים מקלוד, והוא בוחר ולא קל לו. לשולחן שלו מגיעים מאות צילומים ביום מהארץ ומהעולם. יש פה תמונות חזקות, כן, משועפאט, רעולי פנים בשועפאט עם רוגטקה מול מג"בניקים. אלה התמונות שהופיעו כנראה מחר. אנחנו ננסה לעשות שילוב של צילום שכזה. 2, 3, 5 זה מגורשים, כן. כולל כל הנושא המדיני, שר חוץ הספרדי, כל המגעים המדיניים, גם תהליך השלום והקשר שלו למגורשים. 7 ביטחון כולל לוויה, 9 ביבי פלוס פוליטיקה, 12 ליבוביץ' פלוס פוליטיקה והפניה למעריב היום. תעבירי לי את הפלאפון. 13. השעה 6 בערב ואנחנו בישיבת מערכת החדשות. מסתמן הגיליון של מחר, אבל הידיעות עדיין זורמות בקצב מטורף. רגע.
זה סיפור. בחצות, יום ראשון הבא, לפי שעון ישראל, מכתירים את הבבא שלהם שם, של חב"ד במטה, שיהיה יותר גדול. שניאורסון למשיח. אם המשיח... יש פה מודעות. הנושאים המרכזיים שהוזכרו בבוקר זה הסיפור המגורשים. סיפור חב"ד, סיפור חדש לחלוטין. נושא ביטחון זה סיפור שהתחיל בבוקר, לוויות, לחסות הלוויות. כתב היה בלוויה, צלם וכולי. ליבוביץ' ביבי זה נושאים מהבוקר. עכשיו, אם עוד שעה קורה משהו, חלילה איזו תקרית בגבול או במקום אחר, ויש קורבנות, הכל משתנה שוב. הלו. עכשיו מתחילה ריצה מטורפת. כן, מה קרה? משחק הכדורסל לפני סיום. מכבי תל אביב נלחמת על חייה. כל העיתונים שלחו הנה סוללות של כתבים וצלמים. ליד שולחן השדרים עופר שלח כתב מעריב. אחר כך לכתוב גם טור אישי. ממול חגי שיביא כתבה ותגובות למשחק. הפועל ניצח עם שחקן על רגל אחת, ולעופר יש את הסיפור. יש הרבה שרירים בגוף, אבל יש שריר אחד שהוא הכי חשוב, קוראים לו הלב, והגודל של הלב של האיש הזה... את חיימוביץ' תשיגי לי. דני, אתה... על המסקים בדסק החדשות רצות הידיעות מכל הארץ. מגורשים, ביבי, ליבוביץ', שני חיילים, רצח, בורסה, עליות מחירים. כן, ביקשתי שתוציא לי את המטפה של מחירי הסיגריות מהעלייה הקודמת באוגוסט. זה השלב שבו לכל עמוד מגיעים החומרים שירכיבו את הידיעות שיופיעו בו. ובמערכת הספורט כבר יושב עופר, מתקתק את הטור האישי שלו, והוא בדילמה שעלתה במהלך השידור. זהו, עכשיו, מילה אחרונה, וזה דבר שכמעט אני לא עושה, אבל אני פשוט כיסחתי באופן די חזק את השופטים במהלך המשחק. אם קראת לשופט שפן בשידור, אז אני מרגיש שאתה אולי צריך להסביר את זה. זהו, זה ה... גם קראת לשופט שפן בשידור? כן, כן. אז פסקה האחרונה שאותה אני כותב עכשיו, ואני אתייחס לדבר הזה. מגיע עדי ומפזר את הצילומים שלו מהמשחק, וקובי בא לבחור ובמהירות את צילומי השער והפנים. לא טובה. לשער. זה לשער? אז ככה זה לשער. זה עד וג'אמפ שלא יודעים מה קורה להם. אוקיי, זה טוב, זה בפנים, זה למרובע, תן לי תמונה גבוהה. תן לי עומק חדש. לעמוד הראשי, לעמוד השער של הספורט. הכותרת של המדור של מעריב מחר היא נקודה סוף. לציון כמובן ההפסד של מכבי תל אביב בסך שני המשחקים בנקודה אחת, והסוף שלה בגביע המדינה. רגל אחת? כל הסיפור על רגל אחת? כל הסיפור על רגל אחת. יפה מאוד, הנה יש כותרת. מהר מכפי שחשבנו. יש לך כותרת. כל הסיפור על רגל אחת. נשבע לך, לא חשבתי על זה קודם. הנה, כל הסיפור על רגל אחת. בסדר, אני שולח את זה. והכותרת כבר הגיעה למסדרה, נחתכת ומודבקת בראש הכתבה. רק את הראשון, האחרון בסדר. כשהעדשה נפתחת, אנו מגלים את הרגעים האחרונים שלפני הדפסת העיתון. הכותרות, הכתבות, הצילומים, 64 עמודים של יום חול, ולפעמים יותר. ילדי, רק רגע, בוא תראה. במעבדה סיים רובי לפתח את תמי בן עמי, פרלמנט הצלמים נאסף לבחור את המוצלחת. ענק, תדע לך, פיצוץ הצילום, בסדר? עמוד ראשון. למה? אם לא היה חמאס, זה היה חמאס, זה היה תמונה. וואו, איזה חזה יש לה, יואו. השיער, תראה את השיער. רובי, 10. זאת התמונה. זה אני לוקח. ופריד בדרך. והתמונה. צחקת אותה. לא, אוי. מעריב שלום. הלו, ענת. שלום, אני מעביר עכשיו את החומר על עזה, את הסיפור של המגורש בטעות. כן, להתראות. מביתו באשקלון שולח רוני סופר את כתבת יומו בעזה לדסק החדשות. איך אתה קורא לכתבה? בכל נחש. מדוע? אני נכנסתי פה לעניין האנושי, כלומר, שוב ירדנו לאותו עניין שאני רואה בעיניים שלו את מה שאני עומד לכתוב עליו בעתיד, וזה משנה
דרך כתיבה שלי, או את הדרך חשיבה שלי. אני מעדיף להיות במקרה הזה עיתונאי מעורב. זה בראש העמוד, אני אתן כותרת, זאת תהיה הכותרת. יותר לא יהיה בחמה, טוען בן 24 שגורש בטעות וצר בביתו. בין השאר הוא אומר, היינו כל כך רבים שאכלנו נחשים. יש כאן את הצילום של בחור שאוכל נחש. האורחים בדסק בוחרים את הכותרת, פרובוקטיבית ומושכת את העין. הכותרת היא לכל הרוחב. נכון, במשנה בעת גדולה, כן. כן, כן, התמונה של המגורש משמאל. בדפוס כבר צופרת המכונה הגדולה. רוצה להפליג לדרך והטכנאי מחבר פלטות אחרונות. הגעתם לזה? זה כי בעיתון הוא יותר עממי, יותר קריא, יותר צבעוני. פעם אנשים חשבו שעל מנת לקלום מעריב צריך כל אוניברסיטה. היום אנשים נהנים לקרוא את העיתון. מאחורי הזכוכית מערכת בקרה. סטייה של אותיות, עיוות של צבע, זוכים ללחיצת כפתור שמחזירה את העיתון לדרך הישר. $16 מטר גובה, 40 מטר אורך ו700 טון שנקנו ב$15 מיליון, מייצרים כאן 60,000 עיתונים בשעה. והם זורמים כמו בלונה פארק ענק אל תוך אולם המשלוחים. אל החבילות המדודות, אל האריזות הנקשרות אוטומטית, והחוצה, אל המכוניות היוצאות בשעה זו של הלילה, אל הדוכנים הרחוקים והקרובים. בפרסום ובשיווק שלא נראה ולא נשמע עד עתה כמותו בעולם העיתונות בארץ. בתוך הבטן של הקורא. ובאנו ואמרנו, בשיטה השוואתית, תשוו אותנו מול ידיעות אחרונות. תשוו אותנו מול המתחרה שלנו, ותגיד אתה הקורא, תשפוט אתה, מי יותר טוב. באנו ואמרנו מעל שלטי האוטובוסים, אם אתה כבר קורא עיתון שנראה כמו מעריב, ועולה כמו מעריב, לא יותר פשוט לקרוא מעריב. האמרה הזאת, שהיה בה הרבה חוצפה, יצרה סביב מעריב כל כך הרבה רעש, וזה בדיוק מה שהתכוונו שיקרה. ויצאנו עם מסע פרסומי רחב היקף שאמר מעריב בעלייה, ידיעות בירידה. יצאנו בסדרת מבצעים מאוד גדולה. כל המדינה ישבה בין השעה 1 ל-2 וחיכתה לטלפון הנחשף הזה של שוש אתרי כדי להגיד, אני קורא מעריב. פתחנו במבצע בול שחייה, כדי לייצר קנייה חוזרת של העיתון. וזה עבד. אנשים התעסקו במעריב, קנו מעריב, ראו מה כתוב במעריב, פתאום ראו את השינוי, פתאום דיברו על השינוי, פתאום דיברו על המחשבה שעומד מאחורי המבצע הזה. אמרו, שמע, העיתון הזה עיתון צעיר, העיתון הזה עיתון דינמי. מכונות הדפוס ממשיכות לנוע ובשטח לא מפסיקים לעבוד. יש עיתון גם מחר. הצלם יוסי אלוני דוהר למשטרה. שם הוא מצטרף לרכב הבולשת, יחד עם גידי מרון וזהבה השוטרת, המכונה האימא של הזונות. יוצאים לשטח. כתבת פרופיל מטובלת בהרבה צבע, אדום ושחור. משפחה ועניינים ופה ודתיים, אל תשאל. אז לפעמים זה יכול לעזור. לא, שום קשר. עד לפה. אבא שלי יקרא אותי. אנחנו מדי פעם, מדי תקופה מסוימת, אנחנו מגיעים לכאן עם הרופא המשטרתי מהמטה הארצי ועורכים בדיקה לכל הקוקסינלים והזונות שעובדות באזור תל ברוך. תגידי, התגלו פה מקראית? לא, לא התגלו, לא. כל זונה וכל קוקסינל יש לה תמונה וכרטיס אצלנו. למשל... כי קרו מקרים כמו הרציחות. זה הרציחות שקשה מאוד לזהות זונה ועל ידי קעקוע מסוים או סימן מסוים אנחנו מזהים אותה. זהבה פתחה לנו את הזכויות שלנו. שמה, אבל רצה... להגיש מכתב לכנסת, הסבירה לנו מה לעשות. עכשיו זרקו אותנו, הכל תלכו ביפה, לא באלימות.
כן, זה עולם אחר, ותראה כמה הוא קרוב לעיר הגדולה. וכך נוסף לסיפור הרצח של הבוקר ואולי של מחר, הסיפור הזה לסוף שבוע מול הבתים היפים של צפון תל אביב. מאחורי הסיפור, אז אני מגלה את הצביעות של העיר הגדולה הזאת, שבעצם הכל על פני השטח ומתחת לפני השטח, ואתה רואה את כל העם ישראל פה נוסע על גלגלים כל הזמן. בחושך. אתה לא אותם, הם רואים את זה. אתה ראית. הפקק הכי גדול בתל אביב זה כאן בלילה. זה הצביעות. כל ערב אתה צריך להוציא מוצר חדש, שאיננו דומה למוצר של אתמול. כל ערב, בלוח זמנים הכי צפוף, כי צריך להגיע לדוכן העיתונים ב-6 בבוקר, אתה צריך להוליד ילד חדש. ובעצם אני מוצא את עצמי עם צוות ענק של עורכים ועיתונאים, מוליד ילד כל ערב. הניצוח על התזמורת הזאת, שנקראת עיתון מעריב, מאות עיתונאים, עשרות עורכים, כדי לשמור על הטון הנכון, על המוזיקה הנכונה של העיתון, על זה שידפוק כמו שעון, ושגם יהיה מעניין ונעים. אין הנאה גדולה מאשר לערוך עיתון כמו מעריב.